בתחילת התהליך עם גילויו של מלך המשיח, עולם כמנהגו נוהג. ואין אומות העולם משיגים בתפיסת שכלם חוכמת מלך המשיח דרך הנהגתו ופעולותיו, אך לאט לאט תתברר ותתגנה חוכמתו וגדלות ישראל המתגדמת. ואז כשיתגמה אותו האור יראה בחוש שהקום אומר מכיוון אחד והקום מענך אחד מהאדם הראשון ועד משיח, מענך אחד העורך בהדרגה שעושה את ההבחנה בסוד הצמצום עד והנה נחרטו הקליפות שלא יעשו כוח עוד כאשר עשו בראשונה. אבל קודם שיקרטו הקליפות יקומו המתנגדים השונאים מבית ומחוץ והתייצבו עם השם ומשיחו להילחם בהרונה. ואז התעקע בשופר גדום שהוא המכה בפטיש, כי אותה תקיעת שופר, אותו הקום ואותו התדר המיוחד לו יכניע הקליפות מעבדם מן העולם לגמרי, על מנת להוציא את קום הנשמות העשוקות ואמור לאסורים צאו. אותם נשמות שהיו בחושך יחזרו להיכנן באור. וכן יש לברר ולהוציא את קום הטוב כולו הנותר מאומות העולם, ואחר כך הם יגיעו וישתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. ובעת ההיא כל המעשים הגשמיים והרוחניים בעולם ילכו מכיוון אחד, מכיוון גינוי ייחודו יתברך בעולמו. ועל זה נאמר, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד.